רוצה לספר לכם סיפור שהתרחש לפני 200 שנה ברוסיה. הצאר ניקולאי, שליט רשע מרושע, גזר גזרה שכל היהודים חייבים להתגייס לצבא הרוסי, וכל הילדים היהודים הקטנים בגיל 10 חייב להתגייס, לא לשנה, לא לשנתיים ולא לשלוש, 25 שנים בצבא. האימהות פחדו כל כך על הילדים, החביאו אותם מתחת לערימות השחת בכפר, מתחת למיטות, מאחורי הארונות. האבות נתנו שוחד, כסף לחיילים שלא יקחו את הילדים. מה יעשה ילד יהודי בצבא הרוסי? האם הוא יאכל כשר? האם הוא יזכור שהוא יהודי? אבל חיילי הצאר ניקולאי היו חיילים רשעים. הם הגיעו לכפר ושרפו את כל ערימות השחת. הילדים ברחו והם תפסו אותם. הם שברו ארונות, הפכו מיטות, הרסו את כל הכפר, וכל הילדים התגייסו בכוח. ההורים היו שבורים, האימהות בכו ללא הפסקה. אוי בני, בני, מה תאכל שם בצבא? איזה אוכל כשר ייתנו לך בכלל? בלי תפילה, בלי שבת. אחד הרבנים החשובים, אדמו"ר, רב של חסידים, החליט ללכת ולעבור מכפר לכפר, לעודד את היהודים. הוא היה מגיע לבית הכנסת, אוסף את כולם ואומר להם, אין ייאוש בעולם כלל. ילד יהודי זוכר שהוא יהודי. הורים יקרים, לא להתייאש. עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. אנחנו עם הנצח ואנחנו ננצח. הילדים ישובו הביתה. וההורים הסתופפו, והרב ברך אותם וחיזק את הלבבות. כך עבר הרב מכפר לכפר ומעיירה לעיירה. ערב יום כיפור נקלע הרב לכפר נידח ברוסיה, הוא ו6 מתלמידיו. אמר הרב לתלמידים, כל השנה אנחנו מתפללים לבד, עכשיו אנחנו 7 יהודים, תשיגו לי עוד 3 ויהיו לנו 10 ונתפלל במניין. רוצו, תחפשו. הלכו החסידים, דפקו בדלתות של הכפר. Пожалуйста, как дела? Хорошо, нормально. Евреи? יהודי? Нет, евреи. Ло, они ло люди. Порак рысим. Колак хорошо, лану рысим. דופקים בדלת השנייה. Пожалуйста, как дела? Хорошо, нормально. Евреи? Нет. כל הכפר לא. חוזרים לרב ואומרים לו, רבי, כולם פה גויים, אין יהודי אחד. אומר להם הרבי, השתדלות, תעשו השתדלות, יגעת ומצאת תאמין. רצו החסידים כמעט 8 קילומטר, וואו, עד הכפר הבא. דופקים בדלת. Пожалуйста, как дела? Хорошо. Евреи? יהודי? Нет. לא. Евреи? Нет. לא. Нет. כל הכפר אומר להם לא. מגיעים לבית האחרון, דופקים בדלת, פותח אחד ככה, חצי שיקור. קודדולה, נורמלנה. אומרים לו, סליחה, יש כאן יהודים? יבריה. דה, יש יהודים. לא פה, במחנה הצבאי, ליד הכפר שלנו. חיילים יהודים. ספסיבה, תודה אמרו לו החסידים. רצו למחנה, והם עוברים מאוהל לאוהל, והם שואלים את החיילים, אתה יהודי?
החיילים אפילו ענו להם מרוב שהם היו עייפים. אבל באחד האוהלים, איך שנכנסו החסידים, ראו החיילים את הזקן שלהם, ראו את הכיפה, ראו את הפאות שלהם. קפצו 4 חיילים ואמרו להם, היידן! היידן! חסידים! אתם יהודים חסידים! פשטייס יידיש? אתם מדברים ביידיש, שפה של יהודים? בוודאי. מה אתם עושים פה? אנחנו מחפשים מניין, יום כיפור היום. יום כיפור? כמה שנים לא התפללנו. בואו תתפללו איתנו. בוודאי. רצו החיילים עם החסידים, הגיעו לחדרו של האדמו"ר, והרבא מאושר. שולם עלייכם, שולם עלייכם. נותן להם טלית. התפתפו החיילים בטלית. 30 שנה לא ראינו טלית. טלית. עלה הרב לתפילת כל נדרי. כל נדרי ושרי וכונמי וכונחי וכונסי. שמעו החיילים כל נדרי, התחילו לבכות. אוי מאמה, מאמה, אוי תתה, נזכרו באבא ואמא שלהם. כך עברה תפילת ערבית, שחרית בבוקר, מוסף, מנחה. איזו התעלות, איזו התרגשות. והנה הגיעה תפילת הנעילה. עלה הרב, התעטף בטלית, כולו לבן. מחכים כולם שהרב יפתח בתפילה. ופתאום התרחש דבר מוזר. 4 החיילים עמדו וצעקו, לא! לא! לא רוצים להתפלל איתכם. מה קרה? שאלו החסידים. אנחנו לא רוצים שהרב שלכם יהיה שליח ציבור. אנחנו רוצים שהחייל שלנו, המבוגר, הוא יהיה שליח ציבור, לא הרב שלכם. מה? אמרו החסידים. הרב שלנו צדיק, הרב שלנו מלאך, הרב שלנו קדוש. אם הרב שלכם שליח ציבור, אנחנו הולכים, אין לכם עניין. הסתובב הרב, כשעל פניו נהרה וקדושה, הביט בעיניו של החייל ושאל, אוי למה, למה, למה? אוי למה אתה חושב שאתה צריך להיות שליח ציבור ולא אני? הסתכל החייל בעיניו של הרב ואמר, רבי קדוש, שמעתי את התפילות שלך. מה אתה מתפלל רבי? פרנסה טובה, חיים טובים, בנים, בנות. אני רבי בן 56, כל החיים שלי בצבא, אני לא התחתנתי, אני לא מבקש בנים ובנות, גם פרנסה אני לא צריך, אני אוכל בחדר האוכל. רבי, כשאני מתפלל להשם אני לא מבקש שום בקשה בשביל עצמי, אני לא צריך כלום רבי, אפילו לא חיים טובים. אתה יודע כמה מלחמות אני עברתי? כמה נחלים של דם אני ראיתי? רבי, אני אין לי שום בקשה לעצמי, אני מבקש דבר אחד, שידעו כולם שיש בורא לעולם, שיהיה גדול ויהיה קדוש שמו של האלוהים. לי אין שום בקשה, רק לכבוד השם אני מתפלל. שמע הרב את דברי החייל, ירד מהבמה ואמר לו, גש, גש בני, אתה ראוי להיות שליח ציבור. חייל פשוט, זה לא פשוט להיות פשוט. תפילה זכה וטהורה, תפילה שכולם ידעו שיש השם לעולם, שיכירו במלכותו, וכשידעו כולם שיש השם בעולם, יתגדל ויתקדש שמו.
ואז יש שלום ואהבה ורק טוב לעולם כולו. שיתגדל ויתקדש שמי רבה.